בוא נעבור נראה רגע איך אנחנו מתקינים בכלל נאמפאי. אז בואו נפתח איזושהי תיקייה, לא משנה איזה, ואז נלחץ פה ונרשום cmd enter. מזכיר לכם שמכאן גם אפשר להריץ פייתון, נכון? פייתון, enter, control z סוגר, פייתון, enter. עכשיו אני רוצה לבדוק האם יש לי נאמפאי מותקן על המחשב. מה שאני אעשה, אני ארשום פה import numpy as np, הפקודה הכיפית שתגדיר לנו, תייבא לי את numpy, וכאשר אתה תרצה לקרוא לפונקציה שבנמפי, קודם כל תתחיל ב-np, זה קיצור של numpy, נכון? np, מגניב. תן לו enter, יגיד לי, וואלה אין לך את זה, no module named numpy. אז מה אני יכול לעשות כדי להתקין את זה? עשה control z, enter, נצא רגע מפייתון. יש לכם משהו שמותקן על המחשב שאתם אפילו לא מודעים לזה שקוראים לזה pip, שזה Python Install Packages, משהו כזה, כנסו לאינטרנט, תראו מה זה אומר. מתקין החבילות של Python, זה כמו ה-App Store או Market Store, איך שלא תקראו לזה בפלאפון שיש לכם. אז אפשר להשתמש ב-PIP, זה בא עם Python, אז מי שתקין Python על המחשב, יש לו את ה-PIP. PIP, רווח, כן, PIP, רווח. Install, עד כה אינטואיטיבי, שימו לב, NumPy. וואו, איזה אינטואיטיבי כל מה שקורה פה, PIP Install NumPy. ניתן לו Enter. נחכה, עושה קולקטינג, זה מוריד את זה, זה מסיים להוריד ומתקין, תוך כדי כאילו זה עושה אצלכם, בגלל זה אני לא מריץ, הוא אפילו מעיר לי שומע, יש לך גרסת PIP ישנה, אתה יכול להתקין אותה, סתם בשביל הדחקה בוא נתקן גם את זה, אני פשוט מעתיק את הפקודה שהוא אומר לי לעשות כאן, כן? כאילו יש כאן פקודה שהוא אומר לי לעשות, יאללה בוא נעשה גם את זה, למה לא? Python, מינוס M, PIP, install, upgrade, PIP, פשוט רשמתי את מה שהוא רשם כאן, ניתן לו Enter, שגם יעדכן את PIP. לא נתן אופציה כזאת, סליחה, שכחתי פה את המקף מקף. ועל הדרך גם אני מעדכן את ה-PIP שיש לי על המחשב, ששוב זה כאילו חנות האפליקציות. איזה כיף, אז יש לי NumPy מותקן על המחשב, ובנוסף יש לי את הגרסה האחרונה של PIP. אוקיי, בוא נפעיל שוב את Python. ועכשיו אני ארשום שוב import numpy as np. לקח לו שנייה והוא הצליח להביא את numpy. איך אני יודע את זה? בוא נראה. r שווה, סתם משתנה בשם r שווה ל-np, כבר אני קורא לספרייה של numpy, נקודה array, ולארי הזה אני אתן list כלשהו, כאילו אני סתם עושה, בוא נעשה פונקציה כלשהי ב-numpy. ועכשיו זה לא נתן לי שום שגיאה, אז בוודאות numpy מותקנת לי על המחשב, אני ארשום r ויגיד לי שומע, זה array שיש בפנים 1, 2, 3. מגניב. אז יש לי numpy מותקן על המחשב, כולל PIP מותקן לגרסה 18.